נולדתי לפני 23 שנה בתל אביב. באותה תקופה הייתה דפלציה בגאונים, ולכן הולדתי שמחה וגם הציבה אנשים רבים בשכונה. הגאון היחידי באותה תקופה, סטרווינסקי, שהיה גאון רק במוזיקה, בא במיוחד לברך אותי. לא קיבלתי אותו ללשכתי כיוון שהייתי עסוק. כולם הבעיות התחילו באוניברסיטה. אולי בגלל קומתי הנמוכה או בגלל ביקורי התכופים של אימי בהרצאות על מנת להעניק אותי, סבלתי מיחס התלמידים אליי. זכורת לי שראש הממשלה דאז, בן גוריון, בא לבקרני ולהתייעץ איתי על הפעולה שיש לנקוט במבצע סיני. תשובתי הייתה חד משמעית. אין תגובה, אמרתי. היום יום שלישי. בתקופה שאחר כך נהגתי לבלות עם צעירות בנות גילי, והרמוז, שלא בזבזתי את הזמן על שיחות. רוב הזמן ניתחנו מאמרים של ניטשה, ובדקנו מבחנות של דוקטור פניצלין. התעניותי באומנות החלה בגיל 6. משקפיים שדרכתי עליהם ברחוב, שייכים כך היו מסתבר לפרופסור סדאי, שגילה מיד את כישרוני המוזיקלי ושלח אותי הביתה. 3 שנים אחר כך הלכתי לקולנוע אלנבי. התחלתי לשחות בגיל 7, במכבייה השלישית הצגתי את נסיכות אנדורה במשחקי ההימורים השנתיים. עד מהרה הפכתי לדמות מבוקשת על ידי המשטרה, אך בעזרת היפנוזה ביטלתי את התלונות נגדי. ואסיים בשיר, אמי בישלה רסק תפוחים, ואני שתיתי את דם הסוסים, ו3 ארובות הפטירו עשן לשמי על חסרי ענן.